שלום, ערב טוב, תודה רבה שבאתם, כמה מרגש. אני שרון אברהם וייס, אני מנכ"לית האגודה לזכויות האזרח בישראל. אני רוצה להגיד כמה מילים על האות שאנחנו מעניקים היום, לפני שנעבור לזוכים ולזוכות. מזה 37 שנים מעניקה האגודה לזכויות האזרח את אות זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג. לאדם או לארגון שתרמו תרומה מיוחדת לקידום זכויות האדם לישראל. בסיפורם של מקבלי האות ובנסיבות המיוחדות של הענקתו נחשפים בכל שנה קווי השבר העמוקים ביותר בחברה, ולמולם בני האדם המנסים לאחות את השבר ולשמור כל אחת ואחד בדרכם הייחודית על הזכויות הבסיסיות של בני האדם. עוד זכויות האדם המוענק על ידי האגודה מאז שנת 1981 החל כיוזמה של חבר האגודה הפרופסור יעקב לורך. שנתיים מאוחר יותר נרצח אמיל גרינצווייג, זיכרונו לברכה, פעיל שלום שהיה גם חבר האגודה, והוחלט כי האות ייקרא על שמו. ואני מתכבדת לברך ולהודות למשפחתו שנמצאת כאן גם הערב כבכל טקס. חשוב לי לציין, איפה אתם? שזה חשוב ומשמעותי לנו. הנוכחות שלכם ותודה. החוט המקשר בין כל מקבלי האות הוא פועלם הנחוש וחתירתם העיקשת לשמירה על זכויות האדם ולביסוסן, ואמונתם ביכולתם להביא שינוי. גם השנה אנחנו גאים וגאות להציג לכם את סיפורם של זוכי וזוכות האות המופלאים המצטרפים לשרשרת ראויה זו, שכל עוד יהיו הפרות זכויות האדם היא תעמוד להן למגין. אני רוצה להזמין את פרופסור מיכאל קרייני, שבעבר היה בהנהלת האגודה, כיום חבר בוועדת האות, הוא מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית וגם היה מורה שלי. מיכאל, בבקשה להעניק את הפרס. ערב טוב לכולם, לכבוד הוא לי לעמוד כאן בפניכם הערב ולהקריא את הנימוקים של הוועדה שמורכבת משלושה חברים, יחד עם מי שימשו חברים בוועדה פרופסור יצחק מנבג'י מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב ופרופסור רות הלפרין קדרי מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. ומדי שנה אנחנו מקבלים לא מעט מועמדיות מקבלת האות, וההחלטה היא תמיד קשה ולא פשוטה, אבל השנה כמו כל השנים הקודמות אנחנו גאים ושמחים על זה שמצאנו את האנשים הראויים, ואולי זו גם סיבה לציין את הליכתו בטרם עת של משה פניק שנפטר השנה, וגם הוא היה מבין מקבלי האות, היה עמית באוניברסיטה העברית, כמו גם איש תקשורת ועיתונאי, ושכתב לא מעט על נושאים משפטיים. אז אני, יש לי עבודה לא קלה לקרוא בשם חבריי את הנימוקים למתן האות לשנה, והאות ניתן השנה לארבעה גופים, מהם אנשים ומהם ארגונים. אז הראשונה היא דליה קירשטיין, אות מיוחד על מפעל חיים. דליה קירשטיין הייתה מנכ"לית המוקד להגנת הפרט במשך 26 שנים. בשנים אלה סייע המוקד לעשרות אלפי פלסטינים להתמודד עם הפרות זכויות האדם שלהם על ידי רשויות ישראליות ועל ידי עוינות הבירוקרטיה של הכיבוש. כמנכ"לית המוקד להגנת הפרט, דליה התוותה את דרכו בצניעות ובהתמדה ובהצלחה רבה, והפכה אותו מארגון קטן לאחד הארגונים המשמעותיים בישראל בתחום זכויות האדם בשטחים הכבושים. בכל אורך הדרך גילתה דליה מחויבות אמיתית לזכויות אדם ונחישות לטפל בכל מי שזכויותיו נפגעו. עם פרישתה של דליה קירשטיין לגמלאות, ועדת אות זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג מצאה לנכון להעניק לה
אות על מפעל חיים בשל תרומתה יוצאת הדופן להגנה על זכויות האדם של הפלסטינים בשטחים הכבושים ולקידום זכויות האדם בישראל. לנחישותה להמשיך להיאבק מול מציאות מתסכלת ומייאשת יש חלק מכריע בהצלחותיו הרבות של המוקד להגנת הפרט. דליה, בבקשה. זכויות האדם על שם אמיל בלינצווייג בשנת 2017 הוענק למטה למאבק בסחר בנשים. המטה למאבק בסחר בנשים ובזנות הוקם בשנת 2003 בשיתוף פעולה בין עמותת עצום, עבודות, צדקה ומשפט ומשרד עורכי הדין של קבירי, ליבו, קידר, בלום ושות. מאז פועל המטה להגנת זכויות האדם של, של הנשים, הגברים והקטינים הכלואים במעגל הזנות והסחר, וכולם אינו נשמע. ולמען אלו הרוצים לצאת מן המעגל, אך אין בידיהם אפשרות אמיתית לעשות כן בתנאים החברתיים החיים. המטה פועל בקשר צמוד עם ארגוני הסיוע, ובכל שנות פעילותו ידע לייצר שיתופי פעולה פוריים ולרתום למאבק גורמים משמעותיים מן התקשורת, הפוליטיקה ומוסדות המדינה. פעילותו הובילה לשינוי תודעה משמעותי כלפי תופעות הסחר והזנות בקרב הציבור הרחב, חברי וחברות הכנסת ובתי המשפט. כך למשל הצעת חוק שכתב וקדם המטה בעניין המאבק בזנות וסיוע לקורבנות הזנות עברה השנה בקריאה טרומית בכנסת בתמיכה חוצת מפלגות של 74 חברות וחברי כנסת ובלא מתנגדים. עבודתו העיקשת והמתמדת של המטה מבססת את אט-אט בציבור הישראלי את ההבנה כי נשים הנמצאות בזנות הן קורבנות של העשייה של תעשייה ממוגדרת השואבת אותן אל מציאות חשוכה שממנה קשה לצאת. ועדת עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג בחרה להעניק למטה המאבק בסחר בנשים ובזנות את האות על תרומתו המכריעה לקידום השוויון המגדרי בישראל, לעיצוב השיח הציבורי בסוגיות של מגדר ובחירה ולשינוי המדיניות החברתית והציבורית בנושאי הסחר ונשים והזנות בישראל. בבקשה. הרב לוי לאור, מנכ"ל עמותת עצום ועורך דין. לא שומעים? הרב לוי לאור, מנכ"ל עמותת עצום ועורך דין אורי קידר, שותף מנהל במשרד עורך דין קבירי נבו קידר בלום, קבלים את הפרס בשם. אמרו לי שיש לי דקה וחצי, אני אנסה לעמוד לי. עם נלסון מנדלה פעם אמר כך, בחופש אינו ניתן להשגה אלא אם כן הנשים תהיינה משוחררות מכל צורות הדיכוי. אני רוצה לקחת את זה בחשבון וברצינות. בשם עמותת עצום והמטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, ברצוני להודות לאגודה בהכרתה ועבודתנו ליצור חברה ומדינה ישראלית ראויות לשמן. מדינה שנאבקת עם אלוהים ואדם, כמו הפסוק אומר, ותוכל. ותוכל למגר תופעות הסחר בבני אדם והזנות. מדינה שרחובותיה אלפי נשים, נערות ואנשים לא יאנסו, לא יושפלו, לא יימחו, לא יאונו,
לא יסבלו חיי עבדות. אני רוצה שתבינו שבימים קשים, יש כאלה, ימים שבהם אנו מתמודדים עם חברי כנסת קצת אדישים, משרדי ממשלה פחות ויותר נאורים, והנהגה מזלזלת בזכויותיהם של הפגיעים ביותר שבינינו, אני מודה לאגודה על השראתכם ועל תמיכתכם במשימתנו. רצוני גם להודות, בטוב שיש לי אפשרות לזאת, גם לאורי קידר וחברת עורכי דין כבירי לבוא קידר בלום על 13 שנות שותפות מלאה פרו בונו שהקדשתם למטה, למסירות ולתבונה שהענקתם לנו ושיביאו להישגים נוספים בחקיקה ובאכיפת חוקים שיאסרו צריכת שירותי מין וזנות וישקמו נשים כלואות במעגל הזנות. אני רוצה גם בשמם להודות לאורחות הדין, כולם אורחות דין, המבריקות והמסורות, ידידה ורוני וקלה ומיכל ואביטל וניצן ויעל, וגם לרומה, לורן, רבקה ושרה, כי אתן, אמת להגיד, אתן עמוד השדרה של המטה והצלחותיה, ולכן מגיעה וניתנת האות באמת לכן. I also want to add 30 seconds in English, because this is Yom HaIsha Benlumi. I want to thank the three women that I've grown up with and lived with, Chaya, Anael, and Amira, my wife and two daughters, because without their love and support, because they're without their willingness to have led our home and our Shabbos table be a discussion of Znut and Sachal v'Nashim, below Parshat HaShavua, without their having given me the sense that this was the fulfillment that their husband and father should seek in life, I would have not been able to do this and would have not been able to come to this day. And I thank them with all my heart for that love and that support. So that. ממש בקיצור, אנחנו מתחלקים על הזמן. רציתי להגיד תודה רבה כמובן לאגודה לזכויות האזרח, וקודם כל תודה רבה ללוי, שהדבר הכי קרוב לרב שהיה וכנראה יהיה לי בחיים, ותודה כמובן למשפחה שלי. ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו חיים בתקופה, בשביל מישהו פעיל חברתי, להיות עכשיו בתוך המאבק הפמיניסטי, בתוך אלה שמשמשים מגן לאנשים שהם באמת בתחתית של החבית של הפגיעות החברתית, זה זמנים קסומים. זה כמו להיות 20 שנה בעד שחרור עבדים ואז להיות בארצות הברית במלחמת האזרחים. ואנחנו רואים את השינוי בעיניים כל יום, וזה פשוט מדהים, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שלא רק על המאבק עצמו, שיש בו משהו שהוא כמובן מטהר ונכון וכל פעם מוסיפים עוד טיפה ועוד טיפה, אלא עכשיו זה כבר הפך להיות שיטפון וזה תענוג. אני רוצה להגיד ברשותכם גם תודה, אנחנו עוזרים מאחורה, אבל תודה רבה לזהבה גלון שהלכה איתנו דרך מאוד ארוכה, לשולי מועלם רפאלי בבית היהודי, גם לאיילת שקד, שבתקווה תעביר את החוק הזה החודש. אני ממש מקווה שהיא תעביר אותו החודש. היא הבטיחה שהיא תעביר אותו החודש. אני מדבר כמובן לחוק להפללת לקוחות הזנות. ותודה אחרונה לחברי ולקוחי, שגם היה לי מצפן מוסרי לאורך הרבה שנים, משה נגבי, שלצערנו נפטר. ואני יודע שהוא היה, אני יודע אמיתית שהוא תמך במאבק ועזר לנו מאוד. תודה רבה. עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינספייק לשנת 2017 מוענק השנה גם לורד לי. זה למעלה... זה למעלה מעשור מקדישה לורד לי את כל כולה להשמעת קולם של מי שמצויות ומצויים בשולי החברה בישראל. נשים בזנות, פליטים, דרי רחוב, אסירות ועוד. עשייתה העיתונאית היא מופת לשילוב של איכויות ספרותיות עם מחויבות
ערכית ומוסרית חסרת פשרות. באמצעות כתבות עומק בעיתון הארץ ובבלוג שטח הפקר, הענקת ראיונות באמצעי התקשורת, כתיבת תורי דעה וביקורות סרטים וספרים, היא נלחמת לא רק על זכויות האדם של האנשים השקופים ביותר בחברה בישראל, אלא גם על עצם ההכרה בהם כבני אדם. ורד פיתחה ז'אנר ייחודי של עיתונאות חוקרת המשלבת מעורבות, מחויבות ערכית, הקשבה וכבוד למושאי הכתיבה, עם שמירה על אמות המידה הגבוהות ביותר של דקויות בדיווח העיתונאי. עבודתה תרמה לשינוי הדרמטי באופן שבו הציבור בכלל וקובעי המדיניות בפרט מתייחסים לתעשיית הזנות, לנשים הלכודות בה מחד ולגברים צרכני הזנות מאידך. בזכות עבודתה של ורד לי גם מותן של נשים בזנות נחקק בתודעה, ושלא כבעבר אם מותן היה להן שם ולא רק שם בדוי. ועדת אות זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג בחרה להעניק לוורד לי את האות בזכות תרומתה למהפך התודעתי והפוליטי שהתחולל בתחום הזנות, מראיית אנשים בזנות כאכזריות מגורלן וכמי שמחוות לקראת פעמים רבות, להבנה שעל פי רוב הן קורבן של תעשייה אכזרית אשר חובה על המדינה למגרה ולתמוך בנשים המבקשות לחלץ ממנה. סליחה מראש, ויהיה קשה קצת לדבוק במה שתכננתי להגיד, אבל אני רוצה להגיד שמהיום הראשון הסיפור הזה, המורים שלי היו אנשים בזנות, אנשים הפעילות ואנשים מסורדות זנות, לכל אורך הסיפור, מהיום הראשון בפין אחד, וגם לכל אורך הסיפור במובן הזה שכל התעודה של הירקון 98 והסגירה שלו וההתאבדות של ג'סיקה, כל הסיפור הזה לא היה מגיע אליי לולא אנשים שהחברות שלה, שהיה להם קשה עם העובדה שהמקום נפתח 3 שעות אחרי ההתאבדות שלה. אבל יש לי גם 2 מורי דרך בעיתון, זה אמירה וגדעון לוי, שמהם למדתי לצאת לשטח ולא להסתפק בישיבה בקורסה ובמבט מרחוק ובכתיבה רק בכתיבה פובליציסטית, אלא בהתקרבות לאנשים ובהקשבה ולא לפחד רק להתבונן. זאת אומרת, התפקיד שלנו כעיתונאים הוא לא להתבונן בסבל בלבד ולתווך אותו, הוא גם להביע עמדה הרבה פעמים. אני לא יודעת אם הם מודעים לזה, אבל ההשראה על כתיבה ארוכת שנים ועם מאבק היא מכם. ועוד בית שבלעדיו כל הסיקור הזה לא היה מתאפשר, זה עיתון הארץ. כל האורחים והאורחות היקרים שאפשרו את הכתיבה הזאת, ובאומץ רב. אני לא מכירה עיתון שמאפשר לכתבים שלו, לכתבת שלו, להשתמש לאורך שנים במונח של נשים בזנות, ואפילו מאמץ אותו בחדשות. זאת אומרת, כל העיתון מאמץ אותו בהוראה של עורך. ומעבר לתמיכה, ובאמת, אני, ליבי נשבר הרבה פעמים שהעיתון הזה יש נגדו הסתה נורא גדולה, ואני יודעת שכל המהפכה הזאת וכל החקיקה הזאת וכל המקום שהמאבק הזה נמצא, זה לא היה מתאפשר בעיתון הארץ. והמון המון תודה באמת לאמץ שוקל ולאלוף בן על עריכה אמיצה מאוד, ולכל האורחים והאורחות והכותבים על הגיבוי.
והבטחתי בעבר לג'וליאנו מר חמיס, שמאוד תמך בכתיבה הזאת, ושאני אכתוב לאורך שנים, כאילו, זאת אומרת, אכתוב לה... הוא מאוד אהד את זה, את ההגעה לתחנה המרכזית ואת הכתיבה על האנשים האלו, והבטחתי לו שביקש רק דבר אחד, שמדי פעם אני אגיד מילה גם בנושא של הכיבוש, כי אי אפשר באמת בלי להסתכל על, על הכיבוש. אני חושב שבהחלט גם יש קשר מאוד גדול בין מה שקורה בתוך החברה פנימה, איך שאנחנו לאורך השנים ככובשים מתאמרים אחר כך בהומלסים ומתייחסים לאנשים בזנות. אז הבטחתי לו ואני אקיים, אני מקווה שתשוחרר התמימי ושישראל לא תתעמר בקטינים וקטינות פלסטינים. ומילה לשקד, זכויות אדם זה לא רק ליהודים ולא רק ליהודיות. ואני קראתי היום בארץ ונשבר לי הלב על מבקשות המקלט שיש לנו אחריות להגעה שלהם ולהסתחפות שלהם למעגל הזנות, ואין שום ניסיון בכלל לתת להם מענים, וזה לא אנושי. זה לא אנושי לגרום לאנשים שבאו לכאן וביקשו מקלט עבור עינויים, להתעלם ולבנות להם איזשהו פיילוט בלי לתת להם פתרון. זה לא אנושי. ובאותה נשימה, זאת אומרת, אנחנו באמת צריכים לא לגרש את מבקשי המקלט, ובטח לתת לאנשים שנסחפו לזנות והידרדרו בגללנו, בגלל היחס שלנו, מענה ומקלט אמיתי כמו שצריך והתייחסות אנושית. תודה רבה. האדם על שם אמיל גרינצווייג בשנת 2017 מוענק גם לסלאח חאג' יחיא. סלאח חאג' יחיא מנהל את המרפאה הניידת של ארגון רפואים לזכויות אדם מאז הקמתה, זה כ-28 שנה. תחת ניהולו מגיעה המרפאה לרחבי הגדה המערבית וכן לרצועת עזה, ומעניקה טיפול רפואי חיוני לתושבים הפלסטינים החסרים כל כך שירותי בריאות ראויים, גם במקומות המרוחקים והנזקקים ביותר, וגם בתקופות שבהן האלימות גואה בעת מלחמות ומבצעים צבאיים. במשך קרוב לשלושה עשורים מנהל סלאח חאג' יחיא את המרפאה במסירות אין קץ, בתושייה ובכושר ארגון יוצא דופן. הוא משמש כתובת לאלפי פונות ופונים מדי שנה. הוא שומר על הקשר, על קשר יומיומי עם הקהילה הרפואית בשטחים בכלל ובעזה בפרט, מכיר היטב את השטח ואת הצרכים ביישובים השונים, ולעולם אינו נרתע מהקשיים העצומים שמערימה מציאות הכיבוש. פעילותה העניפה של המרפאה הניידת בשטחים בכלל ובעזה בפרט מתאפשרת בין היתר בזכות הקשרים העמוקים והמקיפים שהצליח סלאח ליצור עם אנשי רפואה ועם מדינאים פלסטינים בכירים. וזה 11 שנים סלאח הוא הישראלי היחיד שמוביל למשלחות של רופאים מישראל לפעילות בתוך רצועת עזה. בשנה האחרונה, עם ההחמרה של המצב בעזה, סלאח והמרפאה הניידת גייסו תרופות וציוד רפואי על מנת להמשיך את הפעילות ברצועה. לצד פעילותו ההומניטרית, סלאח הוביל אמירות ציבוריות ברורות ואמיצות לגבי האחריות של כל השחקנים, ישראל, הרשות הפלסטינית וחמאס, להפרות של הזכות לבריאות בגדה ובעזה. ועדת עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג בחרה להעניק לסלאח חאג' יחיא את האות על תרומתו המשמעותית במשך השנים לבריאותם של רבבות אנשים
ולהצלת חייהם של רבים. חשוב לא פחות, פעילותו מאפשרת גילויים של אהבה אנושית וידידות בין ישראלים ופלסטינים שמסמנים אור בקצה המנהרה. בלדין שידבר בשם רופאים לזכויות אדם. ראשית כל, ב-20 שניות אני אברך כל האנשים לרגל יום האישה העולמי, אז הרבה ברכות לכל ציבור הנשים בראש המשנה. אני שמח לעמוד כאן מולכם, תודה לכל הקהל, תודה, אני אגיד רק תודות. תודה קודם כל למשפחת אמיל גרינצווייג, לעבודה, כמובן, שהובילה לוועדת פרס, כל החברים המכובדים, ותודה מאוד מאוד גדולה לרופאים לזכויות אדם, צוות, מסור והנהלה, מייסדת, מנכ״ל, כולם וכל אלפי המתנדבים שבלעדיהם לא הייתי מגיע לעמוד כאן ולחבר את האות. אז הכבוד הגדול לכל התורמים והתורמות, לכל המתנדבים ומתנדבות ורופאים לזכויות אדם שאני מכיר אותם כמעט 30 שנים, תרמו וימשיכו לתרום באמת מכל הלב, גם בתוך השטחים הכבושים, גם בתוך ישראל, כדי לשמור על הזכות לבריאות לכולם, גם בישראל וגם בתוך השטחים הכבושים. עוד פעם, תודה מאוד מאוד גדולה תודה לצוות רופאים סודן, הצוות המסור, מאוד מאוד, אני חוזר ואומר את זה, להנהלה, למייסדת מוחמד, ותודה מאוד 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 גדולה למי שסובלת אותי המון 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 שנים. יש לי נבילה, שנים מרבה כל הזמן, שנים מרבה מהבית, מהילדות המקסימות שהייתי כאן. יש לי עוד בן שנמצא בחוץ לארץ ללימודים, אז הוא יצא לנו להיות כאן, אז תודה, וניתן לפרופסור ולדין. כן, טוב, לכבוד הוא לעוד לי לדבר בשבחו של סלאח על מעשיו והישגיו. כבר דווח פה, אני רוצה לשבח את התמציתיות ואת השלימות של הדברים שדיברו בשבחו של סלאח. אבל כשמדובר על מרפאה ניידת שלנו שנוסעת כל סוף שבוע לבעצם מתי מזה 28 שנים מהשכחים הכבושים, מי שלא היה במקום הזה ולא חווה את החוויה הזאת קשה לתאר את זה. אנחנו מצליחים בכל הזדמנות כזאת ליצור איזה מיקרוקוסמוס נפלא של רצון טוב, של הבנה, של אחווה הייתי אומר. כל יום כזה נפתח בברכה על ידי ראש העיר, ראש העירייה, המכובד המקומי, ומסתיים בארוחה עם כולם יחד. ולגבי הרבה מאוד מהפלסטינאים שאנחנו פוגשים באותה ימין, זהו בעצם המפגש הידידותי היחיד שיש להם אי פעם עם ישראלים. כי הישראלי המצוי שוב כשהם פוגשים, זה חייל במחסור אחרי 7 שעות בשמש, שהסבילות שהסובלנות שלו למחכים בתור היא נמוכה ביותר, או זה איש השבק שמוציא את האבא ב-3 לפנות בוקר מהבית, או זה המתנחל שצורף את הצי הזית שלהם. כן, יש לנו הזדמנות לראות ישראלים שמפגינים רצון טוב, אחווה ואהבה. ואין לי ספק שבעבר לשירות הרפואי שאנחנו מעניקים, אין לנו אמביציות שאנחנו משנים בצורה משמעותית את מצב הבריאות בגדה המערבית ובפלסטין, אבל זה לא פחות חשוב מהשירות הרפואי. זה כמו שנאמר פה, זה אור בקצה המנהרה, וזה מראה לכולם שאם הצלחנו ליצור את המיקרוקוסמוס הזה, אז אנחנו תקווה שנוכל להצליח גם בקנה מידה הרבה יותר גדול, ועל זה אנחנו מאמינים, לא פחות חשוב מהשירות הרפואי. היבט נוסף, וזה היבט של ההדרכה והחינוך, להווה ידוע של הרופאים הפלסטינאים, גם בגדה המערבית ובמיוחד בעזה, הם מנותקים לחלוטין בעולם החיצון. אין להם שום הזדמנות, אין כנסים רפואיים שנערכים אצלם, אין להם אפשרות למצוא לחוץ לארץ ולהשתלב, והמבצעים שצלח עושה שיוצר סימפוזיונים ומפגשים רפואיים וכנסים גם בגדה המערבית ובמיוחד בעזה, זה דבר, זה אוויר לנשימה מה שעושה מתן. ועל כל המבצע הזה אני רוצה להגיד, מנצח ביד רמה, בכישרון עצוב, ברגישות, סלאח חאג' יחיא שלנו. אני חושב שיש אלפי פלסטינים, אני לא אגזים, שחייבים לו את בריאותם, ולא מעט גם שחייבים את חייהם. סלאח על זה, ברכות מכל הלב, המשך לך.
בנימוקי הפרס דליה קירשטיין על מפעל חיים, שניהלה 26 שנים את המוקד להגנת הפרט, אני לא יודעת אם שמתו לב, נאמר שהיא עשתה את זה בצניעות. ולכן היא נהרה גם לרדת כשהיא קיבלה את הפרס. דליה, בואי, אנחנו רוצים לשמוע גם מה שאתה תגיד. קודם כל, נעים ומרגש לקבל הכרה, למרות הצניעות שלי. תודה לאגודה לזכויות האזרח והוועדה מטעמה על ההחלטה להעניק לי את רוב במלחמת בית, וכמובן לממליצים שלי שכל כבוד לכם, חלקם כאן. רציתי לחלוק איתכם טקסט רציתי לחלוק איתכם טקסט שאתם מכירים כולכם, אבל הוא יקר לליבי, הוא סוג של עשרת הדיברות שלי. כתב אותו האיש, אני צריכה לקרוא כי השם הפרטי שלו הוא הארוך ביותר לאדמות האלה שלי, הכומר הפרוטסטנטי, אמיל גוסטב פרידריך מרטין נימלר, ואני בטוחה שאני לא הוגה את זה נכון, שלהפתעתי גיליתי שהיה לאומן בתחילת הדרך, ב-1934 שינה את תפיסתו, הפסיק לתמוך במפלגה הנאצית, היה כלוא אחר כך מ-37 עד 1945, ניצל באור שיניו מוצאה להורג, אתם מכירים את זה עדיין? תחילה הם באו לקחת את הסוציאליסטים, ולא אמרתי דבר כי לא הייתי סוציאליסט, הם הגיעו אחר כך לקחת את אנשי האיגודים המקצועיים, לא הייתי איש האיגודים המקצועיים ולכן לא אמרתי דבר. הגיעו אחר כך לקחת את היהודים, לא אמרתי דבר כי לא הייתי יהודי. כשהגיעו לקחת אותי כבר לא נשאר מי שיאמר משהו. אני חושבת שזה התמצית המזוקקת של זכויות אדם, ואם הפוסטרים במוקד מקשיבים איפה שהם היו, זה מה שמקביל לקבל את תנאי הבאים לארגון. ונזכרתי בטקסט הזה השבוע, באוטובוס דן, אני ירושלמי, ומגלה את נפלאות תל אביב, הייתה גברת, מבוגרת למדי, עם עברית שיחה, והתחילה לדבר את הביטויים הכי גזעניים שרק אפשר את הנהג, כולל אחד הביטויים היותר מדהימים, שהוא ודומיו יחזרו למקום שממנו באו. והגיעה איזו נערה צעירה שישבה באוטובוס, כולנו די תקענו את העיניים ברצפה, את האוטובוס, היה ממש מביך לשמוע מה שהיה מבוגרת לומר לגברת המבוגרת. והבחורה הצעירה הזו עמדה מול האישה המבוגרת ואמרה לה, את לא תדברי כך, אנחנו לא מוכנים לשמוע את זה, את לא תדברי כך. היא פשוט התעקשה שהגברת לא תדבר כך עד שהיא הצליחה להוריד אותה מהאוטובוס. ונזכרתי בנימולר, כי לא צריך מלחמות שפה קוראים להם מבצעים, ולא צריך שואות, ולא צריך שום דבר בשביל להיות בן אדם ולעמוד, לשמאל, ואני אומרת את זה בכוונה, לשמאל החלש והדחוי והנתקע, וזה שמגבשים אותו, וזה שעושים לו עוד כל מיני דברים, ועוד לא אמרתי מילה על פירוש, שנייה אחת. יושבים כאן, וגם לא נמצאים כאן, שותפיי לדרך הארוכה, אנשי המוקד להגנת הפרט, ולא הייתי עומדת כאן, ולא הייתי מקבלת את האות המכבד הזה אלמלא הם, ואלמלא הימים והלילות, והימים כתיקונם, והימים כלא תיקונם, וכל האינטנסיביות הזו שקוראים לה לנסות לעשות משהו נגד הכיבוש. אז האות, אתם שותפים שלי בסיפור הזה, ללא ספק. חרשנו אותה, עבדנו קשה, היה מרתק, היה שווה כל דקה. האם הצלחנו? לא נדבר על זה. העתיד מתקרב, העתיד של המוקד, אני מתכוונת, כי אני כבר לא שם. המצב, כמו שאני לא צריכה לגלות לאף אחד, הוא נורא והיום, והאיומים רק הולכים וגדלים, לא רק על ארגוני זכויות אדם, אלא על כל מי שהשלטון לא מוכן להניח, כמו שזה הכול, לדבר אלא בשפת השלטון, אלא במסרים של השלטון. צריך יותר אומץ, וכל מה שאני מאחלת למוקד, זה להמשיך לזכור שצריך להחזיר הלאה ולחישות את האצבע לסכר, כדי שהמים הנוראים לא ישטפו את כולם. תודה רבה.